אתה דפוק, אין לך סיכוי, אתה גמור. לא יודע מי תיכל להיכנס בכלל לבית הכנסת, אתה תמה, אתה מתמה את האזור. דיבורים של יצר הרע, אלוף העולם זה. ויש אנשים מקשיבים לטיפש הזה, מקשיבים לו. איך אני יכול להניח תפילין שאתמול בלילה, אתה לא יודע מה עשיתי כבוד הרב, חבל, לא נעים לי להגיד לך. מה אכפת לי מה עשית אתמול, מה קשור העבירה של אתמול למצווה של היום? שום קשר. יהודי שעושה עבירות, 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 מצטרף למניין, מצטרף. איך מצטרף? זה אתמול בלילה, דמה עשה. אכל חזיר, היה עם נערה מאורסה, עם אשת איש, עם גיהנם היה, מצטרף למניין. שואלים, איך? ישראל אף על פי שחטא, ישראל, ישראל. הוא מביא את השכינה. זה יכול להביא את השכינה אולי, תגיד לי כבוד הרב, זה יביא את השכינה. אתם יודעים, פעם היה איזה אחד, הרב עשה תענית, לא ירדו גשמים. לא ירדו גשמים, חיפש עשירי, חיפש עשירי, רוצים להתפלל, כולם בצום. מצא איזה חרפה שחזר לו, בוא, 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 תתפלל איתנו, אנחנו מתפללים להביא גשם. הוא אומר לו, הרב, אני לא שומש, כלום, אני רשע. אני יכול להביא גשם, אומר לו, הרב, תבוא, תבוא, אנשים כמוך גם מבול הביאו לעולם, תבוא. תבוא, תבוא. מה אתה דואג? אתם מבול אפילו יכולים להביא. אתם קולטים על מה אני מדבר איתכם? תעשו חשבון איתי ביחד. 9 נמצאים בבית הכנסת. אפשר להגיד קדיש? לא. אי אפשר להגיד קדיש ב9. איך יגיד קדיש ב9? צריך 10. כל ב10 שכינתה שריה, נכון? עדה. צריך 10. יפה. אם יש 10, אלוהים ניצב בעדת, אין. איזה עדה? אין עדה פחותה מ10. 9 נמצאים לא יכולים. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. 9 האלה הם, תשמעו לב מה אני אומר לכם. רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, רבי אלעזר ברבי שמעון, רבי אלעזר בן שמוע, רבי אלעזר בן ערך. פונה לכם פה 9, שאם באים לפה רואים את המתים ביהוד, אומר להם קומו, מביאים אתם פה למניין. נמצאים פה 9, חסר אחד. הם יכולים להגיד קדיש? אבל זה רבי שמעון, רבי אלעזר, לא? נכנס אחד, אתמול בלילה בר מינן עשה את כל העבירות שבעולם נכנס. איך שהוא נכנס, אפשר להגיד קדיש? מה אתם אומרים? איך זה יכול להיות? לא יודע, אני בדרה, השתגעתם לגמרי, אלה פה היו, לא הביאו, זה הביא את השכינה, זה יכול להביא את השכינה, זה יכול להביא גלות לעולם, מבול הוא יכול להביא. איך? זה יהודי אח שלי, זה הבעיה שלך.